שלום לכולם, היום נלמד איך רואים תינוק שר גמבה סטייל. תראו, סתיו, תשאיר גמבה סטייל. נו? לא. למה לא? בבקשה, אני אתן לך לשחק באייפד שלי מתי שאתה רוצה. הופה, גמבה סטייל. טן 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 טן. כל היום אכלתי פה חמור אפגני. לעסתי ממתקים וגם נתתי קצת לדני. קפאתי לסה כי הכל היה... להגיד לך משהו יתרוס. הייתי שם בפה. כל זבל שנתנו לי ביד. לזם בפה. להגיד לך משהו. אז פתאום... על הנוספת לי אמר, אם הוא ידע את הריקוד, הוא פגע בסייטון. ראיתם איזה מדליק? ביי ביי.